הכי מרגיזות שראיתי תקופה ארוכה זה היה תמונות של העזתים מבלים בחוף הים, ואני מחבר את זה לעוד תמונות שראינו אתמול, שעוד יותר מרתיחות ולא נותן מרגוע לנשמה, זה התמונות של ירדן ביבס. ויש איזשהו קו מחבר בין הדברים האלה, כי בעוד ירדן ביבס, רק על זה שמשכו אותו בזקן, עוד לא חטפו, עוד לא הרגו את משפחתו, או חטפו אותם, רק על זה שמשכו לו בזקן ועשו לו סלפי, ועשו לו את כל הדברים האלה, מגיע לאנשים האלה שם מוות. מוות קשה, מוות בייסורים, ובמקום זה אנחנו רואים אותם מבלים בים, ובסטלבט שלהם, ובכיף שלהם, האנשים האלה, אין שם חפים מפשע ברצועת עזה, אין שם, הם הצביעו חמאס, הם רוצים חמאס, הם חגגו, הם חילקו סוכריות, חלקם ירקו על גופות של שני לוק, חלקם עשו סלפים חטופים שלנו, אין שם חפים מפשע, והעובדה שהם עכשיו מבלים בים שנייה אחת, והעובדה שהם מבלים בים, במקום לרעוב, במקום להיות מטורטרים, במקום לעבור איסורים קשים, במקום להתחבא מהפגזות, הם מבלים בחוף הים, זה בדיוק הסיפור שלנו. אני אענה לך שני דברים, כי זאת תפיסתך. זאת תפיסתי, אני מכיר אותה שהיא קשה, אבל כשאדם רותח, אנחנו היינו צריכים לראות שם הרבה יותר נקמה, הרבה יותר נהרות של דם של עזתים, עד שהם יבואו. אז שלזינגר, עד שהם יבואו למנהיגים שלהם ויגידו, תשחררו, תשחררו, כי אנחנו לא מסוגלים לסבול את זה יותר. אז אוקיי.